אני רוצה לקראת סיום שיחתנו לבחון איתך קצת את מה שאני מעיז בפניך לטעון, הנה ציר הרשע החדש. רוסיה, איראן, אני מסתכל על השיתוף פעולה הזה, אתה קצת הרגעת אותי למען האמת בדבריך, אבל אני מסתכל על זה כדבר מאיים ביותר עלינו, כי איראן יושבת לנו מסביב לגבול באמצעות הגבולות, באמצעות הפרוקסי שלהם, ורוסיה עכשיו בעסק הזה, אני לא יודע כמה רוסיה משתעבדת לאיראן, תוסיף לזה צין שהיא חצי עם רוסיה, חצי לא. כל הזמן אני חושב על צפון קוריאה שעומדת עם פצצת גרעין, שאתה לא יודע מה היא תעשה ואיך היא תעשה. ציר הרשע, תגובתך בבקשה. כן. אנחנו מתארגנים בחזרה לצירים. הרעיון הזה של גלובליזציה... זה חזרה ל-45, אתה אומר. לא בדיוק, כי ב-45 הערכה הייתה בין המדינות שצירים זו הדרך היחידה להתנהל. אחרי זה כבר הבינו ששיתופי פעולה, WTO ושוק האירופי, וככל שיש יותר ויותר התאגדויות גדולות, יש לזה מכפילי כוח. טוב, בוא נחזור לציר הרשע. כן. ציר הרשע זה ריאקציה, הם לא רצו לקום. זאת לא הייתה תוכנית שלהם. התוכנית שלהם הייתה להיות שייך לכל העולם. איראן? גם איראן. אבל המעשים שלהם גורמים לכך שמבחוץ הם נראים כאגרסיביים, והאמת, צריך לומר אותה בפה מלא, אני לא יודע אם מישהו מזכיר אותה פה בארץ. אתה תזכיר. הם הכי מפוחדים באזור הזה. מי זה הם? האיראנים. הכי מפוחדים. אצלם זה טבוע ב-DNA. פרופסור דוד פסיק, תסביר לי מה שאתה אומר. אני מסתכל על מעצמה רעה, דיקטטורית באופן רצחני, שמסוגלת להרוג אנשים... עכשיו תשחק כך... את הרול פליינג, הפוך. אנחנו נראים ביניהם מעצמה רעה, כובשת, אגרסיבית, אבל אנחנו בעצם מפוחדים. יש לנו את ההיסטוריה שלנו. להם אותו דבר. הם מפוחדים. הם מפוחדים מהסביבה שלהם, הם מפוחדים מהסונים. דאש רצח בהם, רק עכשיו. המאה ה-21, והעולם לא עשה דבר כמעט. הם מפוחדים. וצריך להבין את זה. והפחד הזה גורם להם לעשות מעשים שמעלים את הפחד של הצד השני. אבל זה תמיד היה ככה מאבקים בהיסטוריה. אחד מפחד מהשני, ובסוף יש את הניצוץ שאף אחד לא מתכנן אותו, ואף אחד לא משקלל אותו, ויוצר בוקה ומבולקה לתקופה מסוימת, וכולם נבהלים, ואומרים, בוא נתארגן, לא, אנחנו זה, אחר כך לוקח עוד פעם 80 שנה. חוזרים ל-80 שנה. הלוואי, אם שאלה שיהיה לנו עוד 80, וגם אנחנו נחיה עוד 80 שנה. אני אגב בעד הסעיף האחרון הזה. תאמר לי דבר אחרון באמת, אני מסתכל על הימים האחרונים, על המתח הגואה, וזה רק גורם לי עוד יותר את תחושת הקרוסלה, המתח הגואה בין איראן לבין אזרבייג'אן. ואני לא מבין בדיוק מה קורה שם, אני רק יודע שאנחנו מעורבים, כי אנחנו באים על איראן מאחור, והם צועקים את זה, ואיפה... תעשה לי סדר בעניין הזה, מה קורה שם? המשתנה הכי חשוב זה אנרגיה. הדם של הציוויליזציה האנושית זה אנרגיה, וכל תקופה המין האנושי משתמש בסוג אחר של אנרגיה. התקופה הזו אנחנו משתמשים בנפט ובגז. אזרבייג'אן ועוד הרבה מאוד מדינות באזור הזה. אגב, זה האזור הזה, זה האזור הכי מלא במשאבים אנושיים. אוקיי? ושם יש את המאבק הרגיל. מי שאין לו, אז הוא חושב שאני אקח מהאחר. רגע, לאזרבייג'אן אין, לאזרבייג'אן יש. יש. הרבה אפילו. אבל לאיראנים אין להם. לאיראנים חסר אנרגיה? אין להם, כל האנרגיה שלהם באיכות לא טובה. הם מוכרים את זה בזיל הזול, מה שהם מצליחים למכור. אבל הם רוצים גם נקודות מעבר לשווקים אחרים. כאשר אם יקבלו את ההסכם עם ארצות הברית, יוכלו להעביר דברים, הם לא יהיו חסומים על ידי ערב הסעודית. זאת אומרת, יש פה איזה משחק שחמט על פני הכדור הזה, שכשאתה מבין את הטופוגרפיה שלו ומבין את הגיאוגרפיה שלו, אתה מבין שאנחנו תקועים בתוך התבנית בה נולדנו. וזה מכתיב לנו מה הערכים שלנו, מה הדתות שלנו, מה הכלכלות שלנו, הכל. מה שקרה עד מלחמת העולם הראשונה, זה שהתפיסה הייתה שאם לך יש, אז סביר להניח שלי אין. אז כולם נלחמו, אלפי שנים, כל אחד רצה לקחת מהשני.
אחרי מלחמת העולם הראשונה, וזה, שזה בעצם מלחמת העולם השנייה, ההמשך שלה, אנשים אמרו, לא, לא, בוא נעשה win-win. בוא, אם אין לך, אני אתן לך. ואם אני אתן לך, אז גם לי, כי אני גם מוכר לך. ניסינו לשנות את צורת החשיבה הזו בהיסטוריה של המין האנושי. אבל יש לה כרגע מה שנקרא נקודת שפל. היא עוד תחזור. נקודת שפל, בנקודת השפל הזו, הרבה מאוד מדינות נסחבות לצורת החשיבה המיושנת, כי זה בוער, הם צריכים להביא מה שנקרא... אוכל מזון, הביתה. אוכל הביתה. להרבה מאוד פיות... בכמויות שאף פעם לא היו בהיסטוריה, שזה המשתנה שכמובן... אתה שולח אותי הביתה וזה יהיה הדבר האחרון, אופטימי או פסימי? אני מרגיש קצת יותר אופטימי מה שנכנסתי לשיחה. נהדר. כן, זו הייתה המטרה שלך? כן, כן, כן. צריך להבין, אנחנו נעים בהיסטוריה עם עליות ומורדות, אבל בסך הכללי הוקטור, בני אדם חיים יותר טוב, אוכלים יותר טוב, בריאים יותר, מלחמות פחות אכזריות מאשר היו לאורך אלפי שנים. הילדים שלנו יותר חכמים, יותר בריאים. זה נהדר, אני בעד זה. בעד הילדים היותר חכמים שלנו. הפרופסור דוד פסיג, תודה לך, תודה שבאת לכאן לאולפן, ולא רק בענייני זום, ואני שמח מאוד שחזרת לארצנו, התגעגעתי אליך. ודאי, מה זה, הביתה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אנחנו ערוץ טוב. אני מקווה שהרעיון הזה יספק לכם קצת חומר לחשיבה ולהתבוננות בנו. ונודע לי שאנחנו במקום כל כך גבוה, וואו, אני יוצא עם מצב רוח הרבה יותר טוב. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות.